שלום ברכה, אנחנו פה בארגון להתענג בעבודתך, מארחים את מוטי שוחט, שהוא מטפל רב תחומי 23 שנה בגוף ונפש. שלום לך מוטי. שלום לכולם. מוטי עוזר לאנשים לשפר את איכות החיים שלהם, לצאת מכאבים פיזיים ונפשיים בעזרת כל מיני שיטות טיפול מיוחדות. מוטי, אני אשמח לשמוע על השיטת טיפול הייחודית שלך. אז ככה, אני באמת המון שנים, 23 שנה, הנושא הזה תמיד סקרן אותי מהילדות, ובעצם סקרן אותי למה כואב לאנשים, למה אנשים גם לא מרוצים ברמה הרגשית, מבחינת האושר שלהם, וגם ברמת הכאבים, למה יש להם מחלות, למה הם סובלים מכל מיני מחובים, למה לא מצליחים למצוא פתרון, אם יש את כל הידע, אז למה עדיין אנשים סובלים וכואב להם? אז במהלך השנים חקרתי את זה בעצמי, עד שהחלטתי ללמוד את זה, ולהתחיל לפתח שיטה שתעזור, תיתן כמה שיותר מזור לכל כאב שמפריע לנו, מציק לנו, החל מהפן הפיזי, כל מיני כאבים בגוף, כאבי גב, צוואר, מיגרנות ומכאובים כאבי בטן, כל משהו שהוא כרוני וגם אקוטי, וגם בפן הרגשי, כל מה שקשור לחרדות, דיכאונות, מצבי רוח, חוסר מוטיבציה, מצבים של מחלות כרוניות שבעצם יש להם גם מקור רגשי, אנחנו ניגע בזה, אחר כך בהמשך. כל מה שקשור ליחסים בין אנשים, מה מכעיס אותנו, מוציא אותנו משלוותנו, כל מה ששורף לנו פיוזים. כל הדברים האלה סקרנו אותי, למדתי 15 שנה המון המון שיטות ואני עדיין לומד עוד ועוד שיטות, ופיתחתי שיטה שככה משלבת את הגוף והנפש ביחד, שבמספר שאלות בעצם אפשר להבין מה המקור, ללמוד לזהות את זה, וזה מה שאני רוצה היום, כמה שאפשר להעניק ולהסביר איך אנחנו יכולים בבית, על ידי ההבנה של הגוף והנפש, למנוע ולשחרר מעצמנו כל מיני מחלות ובעיות ודברים שמציקים לנו. יש את המקור שזה המקור פיזיולוגי, היום אנחנו ניגע בכאבים בגוף, מכאובים בגוף, כאבי גב, צוואר, מיגרנות, כתפיים, ברכיים, ואיך אפשר להבחן ולפתור אותם, לשמור על איזון. יש חוסר איזון שהוא קשור לחוויות שאנחנו חווים ברובד הרגשי שיוצר כאבים בגוף, ויש מצב שזה לרוב, הרבה פעמים, כתוצאה מפעולות יומיומיות שאנחנו עושים, בלי לשים לב, כמו להחזיק טלפון, כמו לנהוג, כמו לשבת מול מחשב, כמו להרים את הילד, שמוציאים את הגוף, את מערך השרירים של הגוף שלנו מאיזון, ומתחיל כאב, הגוף מתחיל כבר לאותת לנו. מעניין מאוד, מעניין מאוד. מוטי, מניסיונך האישי, אדם עם כאבים פיזיים, איך אפשר לגרום לו להחלים? אז השלב הראשון בתוכנית היום, ככה, בחלק הזה, אני רוצה להתמקד בכאבים פיזיים. אז למשל, אם יש לנו כאב גב או כאב שהוא למשל כאבי צוואר, צריכים רגע לחשוב איזה פעולה אני עושה עם הגוף, ואני אתן תכף דוגמאות, שהיא חוזרת על עצמה ביום יום. אני אתן דוגמה, נתחיל עם דוגמה של מישהי שסבלה 15 שנה מכאבי ראש, מיגרנות, והיא לקחה המון המון כדורים, הייתה חיה על כדורים, אדווילים וכל מיני כדורים משככי כאבים, ופעם בכמה זמן הייתה עושה עיסוי שהיה קצת מרגיע את הכאבים, אבל זה תמיד היה ברקע, תמיד היה חוזר. ושהגיע לטיפול אז התחלתי ככה לבדוק, נחתי ידיים על השכמות, ורגשתי שצד אחד מאוד, מאוד גבוה, כאילו הגוף, גם שהיא עמדה אפילו, אז רואים שכתף אחת היא יותר גבוהה. ואמרתי לה, הבנתי שיש פה שריר שעובד בצורה לא מאוזנת, שאלתי אותה, את עושה איזה פעולה עם היד הזאת, את מרימה אותה, עובדת עם עכבר, מחזיקה טלפון, אז היא אמרה לי, כן, אני מחזיקה טלפון, אני מדברת ככה עם הטלפון עם אמא שלי, אמא שלי גרה בחול, אנחנו בקשר טוב, אנחנו משוחחות כל יום איזה, או כל יומיים, איזה חצי שעה בטלפון. את מחזיקה ככה את כל הזמן את הטלפון ככה, למה את מחזיקה ככה? כי תוך כדי אני שותפת כלים ומקפלת כביסה ו... אמרתי, תקשיב, ואף אחד בכל ה-15 שנה הזה לא אמר לך שזה יכול להיות הגורם לבעיה, שיש פה חוסר איזון, כי בעצם שרירי הצוואר מתכווצים ויוצרים פה לחץ על כלי דם ועצבים, וזה מקרין לצוואר, זה משנה גם את המנח של החוליות. אמרה לי, לא, אף אחד לא אמר לי. שחררנו את השרירים, אמרתי, תקשיב, או שתחברי דיבורית, או תחזיקי את הטלפון ככה, אבל אל תחזיקי אותו בצורה כזאת, אל תאמצי את השריר חד צידית, כל יום או במשך תקופה ארוכה. ובאמת אחרי כמה זמן היא אמרה שתקשיב, זה פסק. כן. אז מוטי, בפועל, מה אנחנו צריכים לעשות כדי שבאמת ניפטר מכל הכאבים שלנו? אוקיי, אז ככה, יש כמה פעולות שרובנו עושים
בשוטף, ולא מודעים לכמה כאבים וצרות זה גורם לנו, אוקיי? אז הדברים הנפוצים, אני אמנה ככה את הדברים העיקריים, זה קודם כל השימוש בטלפון היד, שהוא מאוד מאוד נפוץ, החזקה של הטלפון, אפילו שהוא יחסית משקל קל, אבל החזקה של הטלפון ככה באוויר, גם בהקלדה ביד אחד, היא מאמצת מאוד את השרירים בצורה, שוב, אנחנו מאמצים קבוצת שרירים מסוימת, ואז זה מוציא את כל אזור הכתף והשרירים כאן, הגוף שלנו לא בנוי לעשות החזקה סטטית של משהו מסוים, בסדר? אז שימוש בטלפון היד. דבר נוסף זה שאנחנו לפעמים מקלידים או צופים בסרטונים או משהו הרבה זמן, או מול טלוויזיה למשל, מול מסך טלוויזיה, או אפילו קוראים ספר, אבל נשענים על צד אחד בצורה כזאת, זה יוצר חוסר איזון גם בצוואר, גם יש לחץ על הכתף, והמון כאבי כתפיים נגרמים מהישענות חד צידית כזאת, וגם בגב התחתון זה מפעיל לחץ חד צידי. שוב, הפעולה הזאת ברגע שהיא חוזרת ביום יום, היא מגמישה צד אחד ומקווצת צד שני, מחזקת קבוצת שרירים אחרת. זה ממש כמו לעשות אימון כושר רק לשריר מסוים ספציפי, והגוף שלנו הוא שואף להרמוניה, רוצה להיות באיזון. ברגע ששרירים חזקים בצד אחד, נניח בגב התחתון, אוקיי, השרירים בצד אחד יותר חזקים, אז הם מתכווצים בגב, ואז יש לחץ. יש לחץ, שריר יותר חזק פה, הוא מקווץ יותר חזק, כמו קפיץ יותר חזק, וזה מפעיל לחץ על החוליות של הגב, וגורם לכאבים. עכשיו הולכים, יכולים לעשות בדיקות וגם לא למצוא שום דבר, בלי להבין למה השריר מתכווץ ולמה כואב לנו. אנחנו עושים המון פעולות כאלה, זה יכול להיות גם בנהיגה, אוקיי, יש אנשים שנוהגים עם יד אחת, גם נשענים אפילו על הצד בצורה כזאת, אז זאת עוד פעולה מאוד נפוצה שעושים אותה ביום יום, ולפעמים יותר מרבע שעה, חצי שעה. מאוד נפוצה. כן, הרבה מאוד אנשים עושים את זה. שתיים, זה יכול להיות הרמה של, זה הרבה אמהות יותר, כן, אבל גם אבות כמובן, הרמה של ילד, של תינוק על צד אחד. אז איך צריך בעצם להרים את התינוק? צריכים לשמור, שאלה מצוינת, צריכים לשמור על איזון בכל פעולה שאנחנו עושים. אין בעיה שננהג עם יד אחת, אבל גם נחליף ליד השנייה. כמובן שעדיף עם שתי ידיים, ככה או ככה, אבל לשמור על איזון. אם אני יושב עם הטלפון, מחזיק את הטלפון רק ביד אחת, אני צופה בסרטונים או בספר או בסידור, לא משנה, אני אחליף גם לצד שני. אם אני עומד במהלך היום הרבה שעות ואני מעביר את המשקל לרגל אחת, ככה כי יותר נוח, אז אני אעביר משקל במודעות גם לצד שפחות נוח לי קצת. כן. יושבים לפעמים אנשים בסיכול רגל על רגל, תמיד אותה רגל על אותה ברך, אוקיי? אז זה גם, אנחנו מניחים את הרגל, נניח בצורה כזאת, סליחה, אם אני נניח אותה ככה, אז אני אשען תמיד לפה. אם נניח יש מישהו מולי שאני רגיל לעבוד או בעבודה או קולגה ואני תמיד מתבונן לצד אחד ונשען ככה, הגוף מתחזק בצורה לא מאוזנת, ואז גם כשאני הולך יש לי חוסר איזון בשלד, כל ההליכה כבר מרכז הכובד כבר זז, הוא לא באמצע, ועוד שרירים מתחילים לפעול ולהתכווץ כדי ליצור פיצוי, להחזיר את הגוף לאיזון. הגוף שואף להרמוניה, שואף לאיזון. אז בעצם אתה אומר שצריך פשוט לשנות, פעם רגל ככה, פעם רגל ככה, גב זקוף ישר. כן, כן. אם יושבים המון שעות מול מחשב, אז גם שהמסך יהיה מולנו, שהוא לא יהיה בצד. ברגע שהוא בצד, אז אנחנו כבר, הצוואר מתחיל להסתובב, ואנחנו מתחילים להפעיל שרירים אפילו עד הגב התחתון. היה אצלי מישהו לפני כמה זמן עם כאבי תופת, הוא דווקא מתאמן והוא בכושר ממש אתלט, והוא סבל חודש וחצי מכאבי גב, עשה את כל הבדיקות, כל הצילומים, אמרו לו, תקשיב, ראינו קצת משהו בחוליות של הגב, כנראה שזה מזה, יכול להיות שצריך ניתוח. הוא כבר הגיע למצב שהוא מדדה, בחור, אתלט, כל החיים שלו עוסק בספורט, צעיר, בריא, מגיע למצב שהוא מדדה ובקושי הולך. ולא מצאו כלום, אמרו לו, תקשיב, וואו. אולי ניתוח יעזור. אומר, מה ניתוח? ספורט זה המקצוע שלי, זה העסק שלי, זה הפרנסה שלי. עכשיו ניתוח ישביט אותי לגמרי, אני לא יכול לתפקד, אני לא יכול לעבוד עם מתאמנים. ושאלתי אותו שאלה אחת, מה השתנה בתקופה האחרונה? מה שינית ביום יום בשגרה שלך שלא היה קיים עד עכשיו? הוא אומר, תקשיב, התחלתי ללמוד, ובכיתת הלימוד יש את השולחן כזה, את הכיסא עם כזה כמו מדף כזה, שולחן לכתוב עליו, או שהשולחן היה בצד, הוא אומר, אז אני יושב ככה ואני כותב ככה. עכשיו, אתה יושב שעות על גבי שעות, בצורה כזאת. לא מאוזנת, כן. שרירי השלד, אגב, מתחזקים ברוטציה, בצורה אלכסונית. התקבעת. כן, הם כבר יותר חזקים בצד אחד מאשר בצד שני, וגם כשהוא הולך כבר יש חוסר איזון, האגן יצא מהמקום קצת, זז קצת, ואז
הגוף הוא התחיל לצלוע. ואז הוא התחיל לצלוע קצת. עכשיו, אתה מתחיל לצלוע, אתה כבר מדדה ומעביר ומחזק שרירים בצורה לא מאוזנת, וזה הלך והתגבר עד שגם האגן התקבע וזז קצת מהמקום ונתקע, וגם עמוד השדרה, כבר כל השרירים סביב עמוד השדרה, הוא פשוט לא יכל לזוז. בחוסר אונים מטורף, עשת כל הבדיקות, אמרו לו, תקשיב, אנחנו לא יודעים מה זה. הכל נראה בסדר. בצילומים, ב-MRI, ב-CT. רק מתוך זה שהוא הבין מה הגורם, שחררנו את השרירים, קצת היה צריך להעריך אותם בעיסוי רפואי, שחררנו את השרירים, אמרו, תקשיב, עכשיו אתה בשבוע הקרוב יושב הפוך קצת, עושה פעולה הפוכה כדי לחזק קצת את השרירים, לזרז את תהליך ההחלמה והאיזון של הגוף. הוא בא אליי, אומר, מוטי, אחרי שבוע, אומר, תקשיב, מוטי, הכאבים חלפו. אני חזרתי לעשות ספורט אחרי חודש וחצי שהייתי בחוסר אונים משווע, כי גם זה מתסכל, כי אף אחד לא נותן לך תשובה, באמת לא אומר לך מה הבעיה. מבין? אז לזהות מה הגורם. באים אליי הרבה, לפעמים אני רואה אמהות עם תינוק, לפעמים בטלפון, אני אומר להם, תקשיבו, אתם מרימים, תשמע, אני רוצה לטפל בכאב גב שלי. מה, יש לך תינוק, מרימה אותו על הידיים, תמיד באותו צד, רק תחליפי צד, דברי איתי עוד 3 ימים. להחליף כל פעם צד, רוטציה. כן, היא אומרת לי, תקשיב, עבר לי הכאב, יופי. בטלפון כבר. היכולת אבחון מתוך הניסיון באמת של המון המון שנים מאפשרת פשוט לזהות ולהבין מה לא בסדר, מה אנחנו עושים בצורה לא מוזנת. עוד משהו דרך אגב או משהו קטן, זה מאוד נפוץ, זה גם שימוש, הייתה שימוש בטלפון, טלפון נייד בשכיבה במיטה. נראה שעל פניו אנחנו שוכבים והטלפון בסדר, משעינים אותו על איזה משהו, זה לא מרפא לגמרי את השרירים. הייתה לי מישהי עם דלקת, שהגיעה עם דלקת מאוד מאוד חזקה כבר, בחורה צעירה, לא יכלה להרים את היד כבר, וזריקות כל כמה זמן, וזה לא עבר לה. בשכיבה היא החזיקה ככה? היא החזיקה בשכיבה על הצד, ותמיד על אותו צד. נכון. אז מה שקורה, השריר הזה חייב לעבוד מאוד מאוד חזק, כדי להחזיק את הטלפון משקל הקל, אבל שזה שעות על גבי שעות ומצטבר. הכתף ננעלה, יצאה מאיזון, היא לא יכלה להזיז אותה ממש, זה כאבי תופת, היא לא יכלה כבר לישון. אמרת, תקשיבי, אנחנו משחררים טיפת השריר, עושים עיסוי, מאזנים את השרירים מסביב, פשוט תחדלים מלעשות את הפעולה הזאת, הלא מאוזנת היומיומית הזאת. כן, יפה מאוד. לצופים שסובלים מפריצת דיסק או שחיקת סחוס, מה היית ממליץ להם לעשות, מוטי? הרבה פעמים, באמת, אנחנו, כואב לנו הגב, ואנחנו הולכים לרופא, והוא בודק, עושה צילום, שולח ל-MRI, CT, והוא אומר, תקשיב, יש לך פריצת דיסק. או יש לך שחיקת סחוס בברך, בגלל זה כואבת לך הברך. ומה שבעצם לא יודעים, זה שכנראה פריצת הדיסק כבר קיימת שם 10 שנים, או 5 שנים, או 20 שנה, והיא לא הגורם לכאב. עכשיו הבן אדם הגיע, אולי כמו הבחור הזה עם ה... שישב לכתוב בצורה לא מאוזנת, עכשיו כואב לו הגב, אז הוא הולך, אז יגידו לו, תקשיב, יש לך פריצת דיסק, אולי היא קיימת כבר 10 שנים. פריצת הדיסק לא בהכרח גורמת לכאב. היא לא בהכרח אומרת שיהיה לכם כאב כרוני וכאב קבוע. גם אותו דבר עם שחיקת סחוסים שאומרים, שזה בברך, שיש שחיקת סחוסים בברך, בגלל זה כואב לך. אז אין מה לעשות, או שתעשה ניתוח, השתלת סחוס, החלפת מפרק ברך. הצלתי המון אנשים, מנעתי המון ניתוחים ככה. גם החלפת מפרק ירך, אוקיי? מאוד חשובה ההבחנה. אפשר ממש למנוע ניתוחים, וגם לא תמיד הניתוחים עוזרים, והברך עכשיו מתחילה אחר כך לעשות בעיות, כי לא פתרנו באמת את שורש הבעיה. ואני בעצמי, סיפור אישי שלי זה שבצבא היו לי כאבי ברכיים, פשוט הציקו לי, ממש כאבו לי, ושלחו אותי מהצבא לעשות מדרסים, שלחו אותי לצילומים, אמרו לי, תקשיב, יש לך 50% שריקת סחוס, זה הרבה. וואו. עסקתי המון בספורט, בנערות, גם היום. ואמרו, תקשיב, אין מה לעשות, זה בגלל שחיקת סחוסים, נותן לך מדרסים, יקל כמה שיקל, אין מה לעשות. ואז ככה הגעתי לאיזה מישהו שהוא מטפל, המליצו לי ללכת למטפל, והוא עשה עיסוי, הבין שהיו כמה שרירים שיצאו מאיזון, גם בגב, גם בברכיים, וברגע שהוא איזן את השרירים, אז הכאב חלף. וזהו, וחזרתי לעסוק בספורט בלי כאב, לעמוד בלי כאב, ומאז, ברוך השם, אין שום כאב או אי נוחות בברך. ומה שאני ככה הייתי מציע לבדוק, זה כשאם, פשוט קודם כל לקחת בחשבון שלא צריך לרוץ לניתוח. רגע, שנייה, לעצור, להבין, יכול להיות שיש גורמים אחרים, שאיזה חוסר איזון בשרירים, או חוסר איזון רגשי, יש כאבים. ומחלות שלנו בגוף, אנחנו נדבר על זה בשיחה הבאה,
נרחיב על זה, שהן נובעות מסטרס רגשי. ואם סטרס, בן אדם נמצא עכשיו בסטרס רגשי, אני מציע לשאול ככה, כל אחד ככה שישאל את עצמו, אם מתחיל כאב כלשהו, נניח, לפני חודש התחיל כאב, מה השתנה בתקופה של חודש, נניח, לפני כן? מה עשית שונה? מה השתנה? מה אולי יעמיס על הברך? התחלת לסחוב מסעות תיק כבד על צד אחד, ואז זה מתה את מרכז הכובד מהאמצע. אולי אתה סוחב איזה עגלה, אולי סוחב תינוק, אולי יושב עם האכבר בצורה מסוימת, שינו לך מיקום. הרבה פעמים אנשים משנים להם מיקום קצת בעבודה, נכון. פתאום המסך בצד, נכון. והאכבר פתאום רחוק, כי הכבל של האכבר לא מגיע, נכון. אז הוא מוצא את עצמו יושב בצורה כזאת. פשוט לשאול את עצמנו את השאלה, מה מוציא אותנו, מה עשינו לאחרונה, שונה. זה מאוד מאוד חשוב. יפה, יפה. מוטי, אני אשמח שתסכם לנו בקצרה, בכמה מילים, את נקודות החשובות, באמת נקודות מרכזיות מהשיחה. ככה, עוד איזה משהו קטן, ככה, יש איזה מחקר, עשו מחקר רק לא מזמן, זה משהו שאני, ככה, המון שנים, כבר מתוך הניסיון והפרקטיקה מכיר ויודע, עשו מחקר מאוד מאוד גדול, אני אנסה לתמצת אותו בכמה משפטים, לקחו עשרות מאות אנשים שלא כואב להם כלום, ועושים ספורט, ועשו להם צילומים, עשו להם צילום MRI, CT, מיפוי עצמות, בדקו את כל הגוף, רנטגן, אוקיי? וגילו, עשו ככה לגילאי 20, 40, 60, ככה בגדול אני... אז גילו של 20% מהאנשים בגילאי ה-20, 40% מהאנשים בגילאי ה-40, 60% מהאנשים בגילאי ה-60, פחות או יותר, פלוס מינוס כמובן, היו להם פריצות דיסק, בלט דיסק, שחיקת סחוסים, הסתיידות של מפרקים, תזוזות של חוליות, ולא כואב להם כלום. זאת אומרת, זה היה מחקר שפתאום ככה הבינו שלא זה הגורם לכאב. הפריצה דיסק יכולה להיות קיימת שנים, היא לא הגורם לכאב, השחיקת סחוס היא לא זאת שגורמת לכאב. צריך לזהות מה השורש. ואז ככה לסיכום, אז באמת הדברים החשובים שאני ככה הייתי ממליץ שתיקחו אותם מהשיחה הזאת, את הטיפים האלה, להבין קודם כל שאם כואב משהו, זה איתות של הגוף, כמו איתות תזכורת מהגוף, משהו לא מאוזן. אנחנו צריכים רגע לעצור ולחשוב, בוא נראה קודם כל, הגוף מדבר איתנו, הגוף מאותת לנו, הכאב זה כמו חבר שלנו, כמו ש... כאילו להתיידד איתו במובן של, כמו שכואב לנו שאנחנו מניחים את היד, נוגעים במשהו חם, אנחנו רוצים שהגוף יגיב בכאב, כי אחרת נכון. אנחנו נמשיך להזיק נכון. לעצמנו. אז איתות של הגוף זה כאב, אנחנו רק צריכים להבין מהו. לא לנסות להשתיק אותו. או להעלים אותו. דבר שני, להקפיד על איזון בכל פעולה שאנחנו עושים. לעשות אותה בשני הצדדים, בצורה נינוחה, אם אנחנו יושבים מול מחשב שהכל מולנו בצורה מאוזנת ונינוחה, כדי שהגוף לא יהיה בשום מצבי לחץ, לא בנהיגה, לא עם טלפון, לא עם אכבר שהוא רחוק מדי, הרמה ונסיעה של דברים, ישיבה מול טלוויזיה, כל פעולה, ממש להקפיד על הדברים האלה, ולעשות את אותה פעולה גם בצד השני, כדי לחזק את הגוף בצורה מאוזנת ולשמור על איזון, כדי שלא יהיה לחץ על מפרקים, על גידים, על רצועות, על חוליות, אוקיי? ולזכור שגם שיש לנו, במידה ויש לנו פריצת דיסק או שחיקת סחוסים, היא לא בהכרח הגורם לכאב, לא להתייאש, ללכת למי שיודע להבחן, ואני אשמח לעזור ולענות גם בטלפון, בכל שאלה, גם פה באתר, אולי אפשר לשלוח שאלות, ואני אענה עליהם בשיחות הבאות. ובשיחה הבאה שאנחנו נעשה, אנחנו נדבר גם על גורמים רגשיים, וחוסר איזון רגשי שגורם לכאבים פיזיים בגוף ומחלות, ואני אשמח לפרט ולשתף אתכם גם בזה מהניסיון שלי. תודה רבה לך מוטי שוחט, מטפל רב תחומי 23 שנה בתחום הרפואה המשלימה, שבאמת עזר להרבה אנשים להחלים ולהגיע לשמחת חיים. אפשר להשיג את מוטי דרך המספר 054-685-0707. הרבה פעמים בחיים, הקדוש ברוך הוא, כמו שמוטי אמר, מקבלים איתותים. אדם נדלקה לו נורית של עזרה ברכב, הוא יכול להתעלם, הוא יכול ללכת לטכני רכבים, והוא יכול להשתיק אותה, אבל זה לא יפתור את הבעיה. אם אתה לא תלך לתדלק או לתקן את המנוע או כל דבר אחר, הבעיה תחריף והמצב יחמיר. אותו דבר ככה בחיים שלנו. הקדוש ברוך הוא מוטט לנו. ייסורים זה מלשון לסור ממקומו. מחלה מלשון חמלה, חמל השם. השם חומל עליך, הוא אוהב אותך, הוא רוצה שתשנה את הדרך, שתעשה איזון בחיים שלך. אז אנחנו צריכים באמת להסתכל על הדברים
לאיתותים ולשים לב לפני שיהיה מאוחר מדי, באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא, לאבא אוהב. מי שירצה עוד להעמיק בנושא של בריאות גוף ונפש, למה אנחנו סובלים, למה אנחנו דואגים, למה אנחנו מפחדים, איך אפשר לשנות את המצב, איך אפשר לצאת מלחצים, לחיות ברוגע נפשי, אם זה בגוף ובנפש, ניתן להשיג את הספר החדש, רפאה נפשי, לצמוח ממשברים וליצור חיים בריאים ומאושרים, דרך הארגון להתענג באבותיך. אנחנו שמחים שצפיתם בנו היום, בעזרת השם ניפגש בפגישה הבאה עם מוטי שוחט. באמת תודה רבה לך מוטי. תודה לכם. תודה לכם. שמחתי מאוד. גם אני שמחתי מאוד.